יש המון סוגים של תרומות. אנחנו רואים את זה כל הזמן בעם שלנו, ואחת מהם זה תרומת דם, תרומה מאוד מאוד חשובה. לאחרונה היו המון המון ימי הנצחה של התרומות דם, על שם הגיבור תובל יעקב צנעני, השם יקום דמו. אני מבינה שאתה רביד, אתה אחיו, אחראי על ימי התרומה האלה. קודם כל, תודה רבה שהגעת לפה. תודה רבה שאתם מערכים אותי כאן. אתה מגיע מרחוק. כן, מקריית גת. מקריית גת. ואולי נתחיל עם זה, תספר לנו קצת על הנושא של ההתרמות, ולמה זה מתקשר לאחיך? זה מתקשר לאחי, כי אחי היה מגיל 14 עד בעצם גיל 20 שבו הוא נפל, הוא היה מתנדב מדע. גם בתוך כדי שירותו הצבאי הקשוח כשריונר, בחטיבה 188 בגדוד 53 כתותחן, הוא היה חוזר הביתה, מתיישב ארוחת שישי ומיד יוצא עד אור הבוקר להתנדבות במשמרת במד"א. הנושא הזה תפס אותנו ככה בתור הנצחה להמשיך את דרכו, וגם תרומה למדינה, לאזרחים, ללוחמים. היום התחילו כבר להכניס למערך הקרב מנות דם, וזה עוזר משמעותית בטיפול בפצועים שהם חייבים עזרה מיידית. כל תרומת דם כזאת יכולה להציל חיים של עד 3 אנשים מתרומת דם אחת. עד היום היינו ברחבי המדינה, עשינו התרמות שונות, וכרגע הגענו בערך למספר של 300 מנות דם. וואו, כן. הצלה שכ-1,000 איש, בעזרת השם, שלא נצטרך. כן. וואו, מדהים. אני רוצה לשמוע עוד קצת על... על תובל יעקב, אבל קודם כל מעניין אותי כל החליפה הזאת עם הדרגות. יש פה איזשהו משהו שאתה מנסה לספר לנו. כן, בעצם כשתובל נפל, ההסכם שלנו היה זה שאנחנו תמיד דואגים אחד לשני, גם בחיים, גם במוות. היינו חברים מאוד מאוד קרובים, כאילו אחים בנפש, באמת. ואני גם זיהיתי אותו וגם שרפתי את הארון שלו והייתי עם הג'קט הזה, והרגשתי שאני מאוד מתחבר סנטימנטלית למעיל, ורציתי שהוא יהיה איתי תמיד באיזושהי דרך. אז כל מה שאת רואה פה זה בעצם הדרגות שהוא הרוויח במהלך הדרך, עם הקומטה שלו וכל הסיכות. על הידיים שלי יש את החובק של הנשק שלו ואת השעון ג'י-שוק. לא רואים, אבל גם יש לי עוד 3 קעקועים שעשיתי להנצחתו. זה הסיפור של המעיל, ככה תמיד הוא הולך איתי. וואו, תמיד הולך איתי. ממש מרגש לאחוות אחים. תספר לנו קצת עליו בתור אח, בתור ילד. אני מבינה שהוא, אתה אח הבכור, ואחר כך הוא, ויש עוד אחות קטנה. הוא היה באמת ילד כזה שלב, עיניו, גם אם הוא היה מתעצבן, זה היה ממש כזה לרגע, ויאללה ממשיכים, כאילו הכל טוב. מישהו שאתה יכול באמת לסמוך עליו, גם אם אתה מתקשר אליו ב-2 בלילה ואומר לו, אחי אני צריך עזרה, הוא דואג לך. הוא היה מאוד ציוני, מאוד אוהב הארץ, מאוד אוהב אדם, היה מתנדב גם במדע וגם באחריי, וגם בקרן רמון ובשלח. יותר לאט, גם עוד פעם, במדע. באחריי. אחריי שזה? זה קבוצה של נערים שבעצם מכינים אותם לקראת צבא, לגיוס לתפקיד משמעותי, קרבי, בדרך כלל. גם בקרן רמון. קרן רמון. אז אני מכירה קצת. ומה עוד? בשלח. בשלח. כן, גם אז אני מכירה. ובמדצי. וואו, וואו, וואו. באמת ילד מלא ברוך כישרונות וברוך נתינה. וסיפרת שבין החלמות שלו הוא חשב להיות רופא? כן, הוא רצה להמשיך את דרכו במדע. הוא כאילו רפואה זה משהו שעניין אותו תמיד. אני לא יודע לאן מה לוקח את זה, כי הוא אף פעם לא דיבר על זה, אם זה בתוך מדע או מחוץ למדע, איתי הוא לא דיבר על זה. לא היו לו חלומות גדולים, כאילו אפילו הטיול אחרי צבא היה כזה, את יודעת, יש אנשים נוסעים לאודו, נוסעים למזרח, הוא היה יותר כזה, בוא נעשה שביל ישראל רצוף, מאילת עד הצפון, ונהנה מזה, זה היה תובל. ונמשיך הלאה, למשימות הבאות. כן. וואו. ואני מבינה שהוא נפל בחודש דצמבר למניינם. כן, 4 בדצמבר. 4 בדצמבר, תספר לזה קצת. את האמת שבאותו היום, כל היום הייתה תחושה כזאת, שאני לא יודע להסביר אותה, זה כמו נפילה כזאת, כל היום. משהו רגיש לא נכון.
יום, למרות שיום לפני הוא שלח לי באמת סרטון שהוא יושב בבגז של איזה רכב וצוחק עם החברים שכולם מאפים עליהם עתיקים ומה לא. כולו נכנס במצב רוח באמת טוב. הוא גם סירב לעזוב את החבר'ה. זה מה שדחף אותו להישאר שם. אני מגיע הביתה, יצאתי להביא לנו אוכל, ואז אני מקבל שיחת טלפון מדודה שלי, תגיע הביתה מהר, אמא לחוצה, והיא בעצמה בוכה. זה, אני באותה שנייה מנתק את השיחה, ואומר לעצמי כאילו, תובל. וממש במהירות צים הרכב הביתה, שלוש קצינים, אמרתי להם, אין מצב, פצוע, אחרי הנונטט, אז קשה לזהות, יכול להיות שזה לא הטנק שלו, תוודאו, שים לי רביד וידנו, אנחנו מצטערים לומר לך, אחיך סמר תובל יעקב צנני נפל בעת לחימה בשכונת סג'איה, יחד עם חבריו, איתן פיש וקירשן קילובסקי. מרגיש כאילו כל העולם קורס עליך. ממש ככה. ההלוויה הייתה קשוחה מאוד. הגיעו אנשים, באמת זה היה מרגיש לראות את זה, כמה אנשים באמת הוא נגע בהם, כי הגיעו כל כך הרבה. אנשים חנו על צידי הכביש מחוץ לבית העלמין, כל הדרך מהבית העלמין של קריית גת עד שדה משה. בלוויה זיהינו אותו, גם נפרדנו ממנו. הוא היה שלם, שזה נס בפני עצמו, כי היה להם נפל של פגז קלנית בטנק, זה הפגז הכי קטלני שיש לטנק להציע, ובמזל הוא לא התפוצץ. ואז אני הבאתי אותו, התעקשתי ממש לקחת את הארון, אמרתי להם, הוא לא יוצא לדרך בלי שאני סוחב אותו. וסחבתי אותו, שמתי אותו, והיה מאוד קשה, חלק מהדרך. כבוד ואהבה, כאילו, של אחים, עד הסוף. גם בחייו וגם במותו אהבתי אותו, והייתי איתו בכל מקום, כל הזמן. ועכשיו הוא איתך, בכל מקום, כל הזמן. גם השמיים. אבל הקרב ההוא, אבל ממש אמרתי, בואו נחסוך את זה מהצופים בקטנה. אז ככה, המשימה שלהם בעצם הייתה להיכנס לציר טנצ'ר, ושם בעצם זה ציר שהוא עובר דרך כל עזה, והמטרה הייתה להפריד אותו, כי זה היה ציר התנועה המרכזי של חמאס. המשימה שלהם בעצם הייתה לעבור שם, לחסל את המחבלים, לקחת שליטה על הציר הזה וללכת לתקוף בסג'איה. הם היו על ציר שהוא מאוד צר, הם היו הראשונים, הם היו ממש תנועה של שיירה של כלים עם נמרים ודיניינים וכוחות חיר של גולני והנדסה. הם נכנסו, חיסלו עשרות מחבלים, ירו, היו הראשונים, נתנו דוח קדימה, גם שהחברים מקבלים נונטטים מאחורה ובודקים שכולם בסדר וממשיכים. הם הגיעו לצומת דרכים שבהם הם רצו בעצם לעבור לציר שהוא קצת יותר רחב ומאפשר תנועה של כמה כלים במקביל. כשהם עשו את הפנייה הזאת, הטנק של הממפי התיישר איתם בקו, והגיע נונטט עם ראש נפץ כפול, ועבר את טנק הממפי ב-4 סנטימטר ופגע בטנק של תובל, והרג את שלושת אנשי הצוות שהיו בצריח, סמר תובל יעקב צנני, אחי הקטן, איתן פיש שהיה מפקד הטנק, ויקירשן קולבסקי שהיה הטען, אחי היה התותחן, והיחיד שיצא משם בנס זה עידו נחום הנהג. וואו. באמת סיפורי, אנחנו שומעים על זה, כל אחד ואחת מהחברה האלה, בעצם כותבים את ההיסטוריה, יופיעו בספר ההיסטוריה, יופיעו בסיפורי המורשת של, של כל ילד וילד שלומד במדינת ישראל, ילמד על כל אחד ואחד, על סיפור חיה וסיפור מותו. ואני רוצה לשאול אותך שאלה כללית על התקופה הזאת, מה יש לך להגיד עליה? באמת שזו תקופה שהיא מאוד מבאסת, תור אח שקול, אתה ממש לומד את החיים מההתחלה, ואז אתה גם מבין שאין לך, באמת לא רואים אותך, הכאב שלך הוא כאב שהוא שקוף, בין, את יודעת, להכיל את כל הסבל של ההורים, ולדאוג להבטחות שלו לחברים, וממש להנציח אותו, כי את יודעת, אי אפשר בלי, אי אפשר לחיות בלי, זה ממש דרך לנשום. אתה שקוף, זה כואב, אתה לא מקבל איגרת מאף אחד, אתה אפילו את המילים המנחמות האלה אתה לא שומע,
אף אחד באמת לא מסוגל לראות את זה חוץ מאחים שהם כמוך, ואני פוגש הרבה, ולכולם התחושה הרווחת הזאת שאנו מפספסים אותנו, אף אחד לא מפצה אותנו, אף אחד לא דואג לנו, אין לנו את הזכויות, אומרים לנו קחו מלגה 40-90%, לא יודע כמה, לכו ללמוד ותעזבו אותנו בשקט כזה, תקדמו עם החיים שלכם הלאה, וזה לא, זה לא אמור להיות ככה. זאת אומרת גם שקשה לחזור לעבודה, שהראש שלך לא שם, קשה לחזור. הלב שלך לא שם. יש אנשים שזה באמת עושה להם טוב, אני יכול להגיד לך על הרבה שלא מצליחים להתמודד עם הלחץ. אני לא הצלחתי, ויש עוד כמוני שלא הצליחו. ואין... אבל אולי זה לא שאתה לא מצליח, אלא מצאת לך שליחות אחרת. כאילו אתה לקחת את אח שלך לכתפיים, ואתה לא מרפא ממנו, ואתה מרגיש שהנצחה שלו זה השליחות של חיים שלך עכשיו. כן, תראה, הוא היה... היה בו הרבה עניין של שליחות ואחווה, גם בזיתון שהוא היה שם, היה לו בצקות ברגליים, ומרוב שהוא, אתה יודע, את השליחות בערה בו, הוא סירב לעזוב את החברה, הוא פשוט הסתובב יחף על ההריסות של עזה. וואו. ולמרות שזה קצת כאב, והיה לו נוח והכל, הוא סירב לעזוב, סירב להתפנות אחורה, אמרו לו, אתה יודע שאם קורה לך משהו, אף אחד לא יעזור לך, הרופא אמר לו את זה, ממש ככה. והוא חייך אליו, כמו שאתם רואים, הוא היה ילד חייכן, ו... המשיך הלאה. פשוט אמר לו, אני יודע, וחייך ועשה את מה שהוא היה צריך לעשות, ופה זה אותו הדבר, אני עם הנעליים היחפות שלי, סוחבת אחי על הכתפיים, הולך על זכוכיות, ונזהר שלא ליפול, את יודעת, ואין מי שעוזר. ואף אחד גם לא אומר לך איך לעשות את זה. יש קומץ קטן מאוד של אחים שהם כבר מצוק איתן מנוסים, ובאמת לקחו על עצמם קצת, את יודעת, לפנות, לדבר, איך זה מרגיש, להגיד שזה הכל לגיטימי ובסדר, חוץ מזה, כאילו, אין באמת, אין באמת. באמת ראיינו פה כמה אחיות ואחים, ובאמת זה חשוב מאוד שתתאגדו ובאמת תשמיעו את הקול הזה, כי זה חשוב, לדבוננו יש כל כך הרבה עכשיו. חלק מהמשפחות הן גם משפחות מאוד גדולות, וזה לא משנה, אח זה אח בכל מקרה. ואני כן חושבת שמה שאתה עושה, זה אתה פשוט עולה קומה לדברים אחרים, לדברים שאתה רואה בהם משמעות. ודברים שהם נצחיים. ואני באמת חושבת שזה גם מתנה להורים, שיש את הבן הבחור שלוקח אחריות על הנצחה, וזה נותן להם איזשהו סוג של נחמה. וגם המסר זקוק לזה, לשמוע את הסיפורים, לשמוע את, את מי הוא היה, ובאמת איך הוא פעל, ומה הייתה הגבורה המיוחדת שלו. זה מאוד מאוד חשוב, זה באמת חשוב מאוד. בעזרת השם, אתה כמובן תמשיך את החיים שלך במסלול שיתאים לך בהמשך, אבל עכשיו זה זמן, זה זמן שהוא מיועד לדבר הזה. נכון. לכן אני חושב שזה זה מאוד טוב שאתה בא, זה טוב שבאת היום לספר עליו, זה טוב שגם ההנצחה באופן כללי, התרומות, אני כרופאה יכולה להגיד שזה כל כך חשוב, זה באמת מציל חיים. כמו שסיפרת שהיום מביאים את הדם לשטח עצמו, כן. ובאמת לפצועים זה מאוד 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 חשוב, ואני רוצה באמת לאחל לך שבעזרת השם תמשיך הלאה בשליחות הזאת ותבנה את חייך בשמחה, ואולי ייוולד לך בן שתקרא לשמו כמובן, בעזרת וזה השם. לא נגמר פה, ההנצחות שלנו מרחיקות לכת, הוצאנו גם שיר לזכרו עם לחן שהוא כתב לפני שהוא נפל, קוראים לשיר הניגון שבך, של אורי עוז, בן דוד שלי ששר אותו. הוא היה מאוד קשור לחגי, בן דוד שלי, שעם נגן על גיטרה, והוא ככה ניגן בעקבותיו. הוא היה נגן מאוד מוכשר בגיטרה. היום אני לומד לנגן על הגיטרה קצת. באותו יום שהוא נפל, חברים שיגרו מעל, אני חושב, 300-500 פצמרים, כאילו עם השם שלו על ה... על הפצצות, לא שכחו אף פצצה כאילו מאחורה עם השם, ולא הפסיקו. עשינו, יש את הפרויקט שאני עושה, שאני כותב ספר בעצם בין חיים לפלדה, שבעצם מספר על החוויות שלו בתור אדם, ששווה ללמוד ממנו ולקחת את הערכים שלו, לבין חייל בצבא שבעצם הוא ממש נמצא בין החיים לפלדה. ממש מנקודת מבטו, חברים שלו יזכרו שם ומי שאיתו יזכר שם, ובאמת אני עובד על תחקירים, גם תחקרתי את עניין הנפילה שלו וממשיכים להנציח אותו בהמון דרכים ותקסים, מחזור במדה שנכנס להתנדב כרגע צעירים, בעצם הקורס היה על שמו, קורס תובל,
יש הרבה יוזמות שהן מאוד מאוד מרגשות. מאוד. כן. וואו, אתה שופע, סך הכל תראה כן, כמה דברים. כן, זה מעט מאוד, אני, מי שמסתכל באינסטגרם שלי, איילייטים שלמים, לפחות 8 מלאים עד הסוף, כאילו, בהנצחה. פרויקטים ופוסטים, ולהגיע לכל המקומות שהיינו בהם ביחד, אני גם עושה את זה בשביל סגירות מעגל. וואו, כאילו ממש לטעון בה את אותם צעדים. כן. וואו, אני באמת אשרי טובה על שהוא זכה לאח כזה, שבאמת ממשיך לחיות אותו, והוא ממשיך לחיות אותך. ההפך, אני זכיתי. הוא היה אח שלי, הוא ידע איך להיות אח שלי, והוא לא היה צריך להתאמץ בכלל. זה היה יופי. זה היה, כן. וואו, ממש ממש מרגש, ובאמת תודה רבה שהגעת, תמשיך בכוחך זה. בעזרת השם נשמע בשורות טובות, תחל שנה וברכותיה, תחלה שנה וקהילותיה. תודה רבה. סכן 7-16 נמצא פה בחאן יונס, ממשיך את העבודה המצוינת שלו, הולך כרגע לפוצץ שני טורים משמעותיים של פעילי חמאס, מסגרת הנדסה שלנו ברשותו של וקנין, עשו פה עבודה מצוינת במהלך היום, אנחנו רוצים להקדיש את הפיצוצים האלה, את הפלסם של 7-16, שעובד ימים כלילות לטובת הצלחת התמרון, מעריכים, אוהבים, תודה רבה. עילוי נשמת, נדב ברטל. 4, 3, 2, 1. ותובל צנני, זיכרונם לברכה, שם יקום דמם.